עבריינים, עבריינים, שהם עבריינים בכירים, בכירים ברמה הכי גבוהה של הסקאלה, שהם במקביל גם סוכני שבק. לא יאמן, באמת זה מטורף. מה הבעיה אבל? שבגלל שהם סוכני שבק אי אפשר לגוע בהם. אז הם מרים את החיים של התושבים, מבריחים סמים, מבריחים אמל"ח, לא מבריחים, לא מבריחים מחבלים, כי אז הם, אז אני הייתי נוכח בפגישה כזו, רק אז מודיעין, שהשבק בא ואומר לו, אדוני, אם, הוא אומר לו, תשמע, אני יודע בערבית, בשיג, בשתיים בלילה, נפגשנו אצלו בבית, אני רואה בית, בשיג יש להם פינה שיש בה זה, והוא אומר לו, אני יודע מה אתה עושה, אני יודע מה אתה מבריח, מי מבריח לך, אני יודע, הכל איך אתה עובד. אומר לו, אתה תמשיך להתפרנס בערבית, אתה תמשיך להתפרנס, וכשעובר משהו מן עמליה, כאילו בערבית, משהו של פיגוע או פחה, תגיד לי, ומחצו ידיים. אני לא מבין. אז אתה אומר, הוא כאילו משתף איתו פעולה בקטע הפלילי? הוא לא. הוא משתף איתו פעולה בקטע הפחאי. הפחאי? אבל הוא מקבל כיסוי מטריה של הגנה בפלילי. והוא ממשיך להיות עבריין פלילי? כן, לא נוגעים בו. הוא מקור. הוא מקור. ואתה אומר, בסוף הדבר הזה, הוא כן מתחרבר לכל האיום האסטרטגי. בדיוק. הבעיה הזו ש... שאחד שהוא בשני הכובעים הללו, והוא מרר את חיי התושבים, אבל הוא כן נותן הספקה של מידע למדינה, הוא בעייתי בעיניי, אבל זה שוב, זה אחד מהדברים. אתה אומר כאילו הקונספט הזה שמנתק בין הפלילי ללאומני, הוא בהכרח פוגע באזרח שומר רחוק, בהכרח. אז הוא לא נפגע עם מחבלים, הוא נפגע מפריצות ואמל"ח ופרוטקשן וסמים. ואיך הסיפורים האלה באמת לא מתפוצצים בחוץ, אם אתה אומר שהם, איך זה יכול להיות? עד שלא הגענו, הנגב לא עניין אף אחד, הצליחה שם.